צריך להיות רף כבד. הוא הציע להם גם מתווה שירות. תלוי מתי, אם מסתכלים. אז אתה אומר תלוי באיזו שעה. אני חושבת שיש ברית, גנץ, גלנט, ותתפלא גם דרעי. אבל אני רוצה להגיד עוד משהו. נכון, האנשים האלה מאוד קרובים. בבחינת מעשה לאדם בבחינת מעשה. ואני מתכוון לחזור אליך. אתה תמסור את זה לסעבי כמי ובקיש עשר עד לשיר. ורד לברים עברי תקווה שלי. ובקים שאתה תזבור אותו לצד הזה. ברוכה בעצמך. ונשים לשאול אותו תזבור אותו. ברוכה בעצמך.